ויגן אקטיב חוגג 3. ויגן אקטיב חוגג 3, והיום אנחנו הגענו לחווה השיקומית להתחיל מחדש בשביל לקבל כמה איחולים. בואו איתי. אז מאיפה את במקור? אז שמעתם שאנחנו דוגרים על פרויקטים חדשים? אין, חגי. אתה בא לי רע. איזה פרויקט ויגן אקטיב את הכי אוהבת? אני? אני הכי אהבתי את עצמאות לכולם. עבודת קודש. ואת? צעדת בעלי החיים. כמה התרגשתי. מקסים כמה לאנשים אכפת. אני אהבתי את הפרויקט VR. אתה בא, שם משקפיים, רואה הכל דרך העיניים שלנו. ואת? אוריאן, אתה יודע מה יקבלו 50 המצרפים הבאים? מצפון נקי, זכויות בגן עדן? לא, איזה, מארז צפנוקים בשווי 300 שקלים, חביבי. וואו, ממש שווה. בדיוק, 50 המצטרפים הבאים יקבלו מארז מהאגדות, חטיפים, שוקולדים ועוד המון הפתעות. חבר'ה, יש מארזים לכולם. אתה ראשון, שני, שלישי, רביעי. רותי, בוא נספר על הפרויקטים הבאים שיהיו השנה בויגן אקטיב. אני אספר פרויקט, את ספרי פרויקט, יאללה. פרסומות בפריים טיים? מה, ממש פרסומות בטלוויזיה? איזה יופי. לא, אני מספר פרויקט, את מספר פרויקט, טוב? הרצאה עד 10 מיליון. הרצאות? נשמע מרתק, אני מוזמנת? את מפוטרת. טוב חברים, אנחנו ממשיכים מכאן לאפטר פארטי. אם אתם רוצים לקחת חלק בפרויקטים מיוחדים, מדהימים ופורצי דרך, יירשמו עכשיו לויגן אקטיב. לחצו כאן, שם או שם, ותקבלו גם מארז. אני הלכתי לעשות מקלחת, להתראות.